יעני, אתה לא המפקד שלי בעצם. תגיד לו כן חייל שלי. אתה לא המפקד שלו? תגיד לי, מי גאד! אתה רוצה לראות אותך בחוץ מפה? לכל מי שנמצא יאללה, בשוד, יאללה. לעלות רוצה על לנסות הניידות אותי? ולהיות מוכנים. חבל, שומע? יאללה. אני שומע, כן. ברגע שאני רושם לך בעיתון, יהיה לך הודעה ממשטרת ישראל. עוף מפה, בוא לפה כבר. שיש לך אישור רצייה. הבנתי, קיבלתי, יאללה, קיבלתי, סוג, קיבלתי. יאללה, צ'אט! אתם תראו מה זה נהג, צ'אט, מי מאמין בי? כשאתה תתחיל לנהוג תברח מהר. בטח. כן, אני איתו. ואל תגלה לאף אחד על הכסף השחור שקיבלת. חלילה, אני לא מגלה לאף אחד על הכסף, על השקיות כסף שחור שהבאת לי, מלא ארגזים של כסף. בדיוק. דושי בא לך כסף? אתה שואל, אתה ממשיך לדבר? כך חשבתי. אוקיי, אתם מוכנים ילדים? איי, קפטן! תגידו. איי, קפטן! בתוך אננס. אוקיי, צ'אט, מי שמוכן! אוקיי. דושי, אתה מוכן? שהם רושמים? הם רושמים, אנחנו רוצים לרכב. כמה חזק הרכב בכלל עד 10? 20. אומייגאד. 20. לא, הוא חזק מוגזם, תהיה מוכן לזה. מה זה הג'יפ? תהיו בשקט. מה הכיוון יציאה? מה הכיוון יציאה? מה שאתה תרצה. לעיר? לכיוון לעיר? ימין. ימין למל. ימין. למין ימל יפה. יאללה. אוקיי, אני מתרגש, אני לחוץ, מוטי, אני לחוץ. מוטי. לא להילחץ, אני פה איתך. שמחה את זה. אפשר את תפילה לדרך? שמחה את זה בן זקן. אתה אוהב את זה בן זקן, אני מת על זוכר. כמעט לא... להראות לך את הכפות רגליים, לא תילחץ? כן, שמע, אתה גאון. אין איזה תפילת דרך? תפילת הדרך, בוודאי שיש. תסתכל. יאללה.